משה, מה זה, מצנפת? לא, זה ציפית. בכלל אין לי מצנפת. מצנפת, מה מצנפת? איזה חלום. חלמתי שאחותי זרקה אותי. היא לא רצתה להיות יותר אחותי, היא זרקה אותי. ואז היא אמרה שהיא רוצה שנשאר בני דודים. מה זה? יש חושך בחוץ. למה יש חושך בחוץ שאני מתעורר? אני לא ביצעתי כהלכה את מלאכת השינה. אני מרגיש כישלון. אתה אמור ללכת לישון בלילה ולקום בבוקר. אתה אמור לקום שיש אור. הרי אומרים לך, אומרים בוקר טוב, מאחלים לך בוקר טוב, ואז אתה עונה להם בוקר אור. אתה לא אומר בוקר חושך. למה? למה קמתי בחושך? סמק, אני חוזר לישון. סמק. מקווה שאני אצליח לחזור לאותו חלום שהיה לי ולדבר עם אחותי. אולי תיקח אותי בחזרה. אני אחזור לישון ואני אסדר עם אחותי את כל הדורים.